מה יש בקד? אליו מספר. קד, הכחול. הקד הכחול ביד. הקד הכחול בכיתה. מה יש בקד הכחול? הדג כחול? הקד יש דג כחול? אוי ווי! הקד, הקד, הקד הכחול לא ביד. הדג, הדג, הדג הכחול לא ביד. הדג הכחול ביד. אוי ווי! כואב, כואב ביד. קד, קד! קד חדש. הקד הכחול, הקד. דינה כותבת, דג בקד. הדג הכחול כותב, טוב בכיתה, אמין טוב בקד. וטוב בכיתה. And I'm not done yet, okay? Okay. דוב בוכה, עליו מספר. דוב בוכה. כאב, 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 כאב. כאב? מה יש כאב? אני כוח. דוב בוכה, בוכה. כאב, כאב. בינה כאב. Stop it, פיבי. אוקיי. כך זה כוכב. הנה כוכב. די, דוב לא בוכה. אין אמנם תמיד. אליו. אליו, מניגו. Stop it. Then audio. I gotta stop the video. Let me say bye. Say bye in Hebrew, because I have to stop the video. Shalom.